חזק וברוך ידידנו הגאון רבי יצחק אלמליח, ראב"ד תל אביב, ראש אבות בתי הדין. אני זוכר את כבוד הרב, לפני 50 שנה למדנו ביחד בישיבה, איזו התמדה נפלאה. קיים בו נפש עמל, עמלה לו. מרן, אבא זכר צדיק לברכה, כמה היה מקרב אותו, כמה היה אוהב אותו. הספרים שלו, תשובות שהוא כתב בבתי הדין, תשובות חשובות מאוד. הולך בדרכו של מרן, כוחה דהיתרה. כוחה דהיתרה באמת, לא כל דבר, מותרים לכם, מותרים לכם. לא מתיר אסורים חס ושלום, אלא כוחה דהיתרה על פי כללי הפסיקה שלנו, שרב אשר חלקו. שיזכה עוד עדי תורה לאדירה, יעשה עוד כהנה וכהנה. יש תוספתא במסכת שבת, פרק ג', המסכת הזו מובאת בש"ס בכמה מקומות. זה מובא מסכת חולין בדף ט"ו, מסכת כתובות בדף ל"ד עמוד א', מסכת שבת בדף ל"ח, מסכת גיטין בדף נ"ג עמוד ב', מסכת בבא קמא פרק מרובע בדף ע"א עמוד א'. יש ברייתא שכמה פעמים בש"ס חזרו על זה. כתוב ברייתא כך: המבשל בשבת, אדם שעבר ועשה מלאכה בשבת, לקח סיר, שם מים, תפוח אדמה לא מבושל, בשר, ושם את זה על הגז, בישל בשבת, שוגג. מה זה שוגג? הוא חשב כשעדיין לא נכנס שבת, הוא רואה יש אור גדול, הוא לא שם לב שהשקיעה כבר מגיעה כבר, הוא לא שם לב לזה, בישל. חשב שעדיין לא הגיעה שבת, או שהוא חשב שזה לא נקרא מבשל. הוא בישל בתנור, אפייה. אמר, דווקא אני מבשל על הגז, זה נקרא. הוא בא תשובה, עדיין לא בקיא בהלכה, בישל במיקרוגל, בישל. עכשיו זה לא נקרא בישול בשבת, זה נקרא שוגג. או לקח דבר מהמקרר לא מבושל, כל צורכו, היה חצי מבישול, הוא חשב, זה, אין בזה כבר, חצי בישול, אין בזה בישול. שאל איזה רב אחד, אמר לו, כן, מותר, מותר. אמר לי הרב שמותר. לקח, שם את זה על, על גבי הגז, או הפלטה. ובישל את זה כל צורכו. כל זה נקרא שוגג. הוא חשב שזה מותר. הוא עשה לפי הוראת חכם. החכם הזה טעה בהלכה. עכשיו שזה מותר, הוא ראה רש"י שכותב שאם זה מבושל כמחם בדורסאי, אין בזה בישול. כך כותב רש"י. אבל הוא לא ראה רמב״ם, שגיאת תלמוד עולה זדון. הרמב״ם כותב בפרק ט' מהלכות שבת, הלכה ג', רק אם זה מבושל כל צורכו, מותר להחזיר את זה על הפלטה באיזה אופנים. אבל לא אם זה יבש וכדומה. אם זה מבושל 90%, 80%, אסור להחזיר את זה על הפלטה. כך כותב הרמב״ם, כך פסק מרם בשולחן ערוך, בסימן רנ"ז סעיף ד'. החכם הזה לא למד בשולחן ערוך, לא היה בקיא, אמר לו כן מותר, והחכם הזה טעה. זה שעשה את זה הוא נקרא שוגג. צריך לדעת את מי הוא שואל. אם הוא שאל אחד עם חליפה וכובע, מזקן, הוא חושב אותו שהוא רב, חושב אותו, אבל הוא לא תמיד חכם, הוא לא פוסק הלכות. הוא רם באיזו ישיבה קטנה, הוא לא פוסק הלכות, והלך ושאל אותו שאלה בהלכה, זה נקרא מזיד. יש בשו"ת צמח צדק מלובביץ', בסימן מ', הוא כותב, אדם ששאל הלכה מאיזה ראש ישיבה שלא עוסק בהלכה, יש כאלה ראש ישיבות שלא עוסקים בהלכה, לא יודעים. יש להם רק, יודעים, זה מחמיר, זה מקל, אבל כללי הפסיקה, כל זה, לא למדו, לא עסקו בהלכה. שאלת אותו שאלה בהלכה, ואמר לך מותר, והתברר שהוא טעה, החכם הזה, זה נקרא מזיד, לא נקרא שוגג. כאילו בשאלת מזיד, תכף נראה מה הדין מזיד, מה הדין שוגג, תכף נראה. אני עכשיו מסביר מה ההגדרה של שוגג. שוגג זה נקרא, חשב שהמלאכה הזו מותרת. חשב שעדיין לא הגיעה השבת. שאל חכם שעוסק בהלכה, וחכם הזה מסכן טעה. בהלכה. קורה. אין אדם עומד לדברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. לא כל דבר החכם צודק, רק גדולי הדור הם זוכים לסייעתא דשמיא, כמו שסיפרתי פעם. הגאון החתם סופר,
היה פוסק הלכות, הוא אומר מהר, מותר, אסור. הבן שלו בא על הכתב ספר. אבא, איך אתה פוסק ככה מהר? מותר, אסור, מותר, אסור. אמר לו, חתם סופר, הקדוש ברוך הוא שותל בכל דור ודור משיב של הדור. ואני מרגיש שאני המשיב של הדור. למה כולם שואלים אותי ולא שואלים אותך או אותו? שואלים אותי, מהשמיים מכוונים שאני המשיב. אני זוכר לסייעתא דשמיא. אני עולה עם מותר, בא לבית מחפש, נכון. אמרתי להם אסור, מחפש. הרבנית עליה השלום, האימא, אני זוכר, אתה ענה בטלפונים, שאלות בהלכה. עכשיו, תוצלים לרב, מה אתה צריך? אני צריך את הרב, שאלה בהלכה. תגיד לי מה השאלה, אני אראה אם אני יודעת. הוא היה שואל, אתה ענה לו, מדר, אסור. פעם אמרתי, איך את עונה? מה, אתה בחור שיבה, איך את עונה ככה? והייתי רואה מעשי רב, מכבוד מרן, זצ"ל. מה אם דבר אתה גדול למעשי רב? אתה פוסק את להם הלכות. מישהו של הדור, הוא זוכה לסייעתא דשמיא בדבר הזה. אדם שהוא לא משיב של הדור, יכול לטעות. שואל איזה חכם פשוט אחד, אמר לו, כן, זה מותר. ברר אחר כך, לא מותר ולא בטיח, זה אסור. הוא עפיו הלך מבישל בשבת. זה נקרא שוגג. כי הוא שמח על חכם שעוסק בהלכה. ואני מושאל ראש ישיבה, אני זוכר לפני 45 שנה בערך, היה הפסקת חשמל בשבת בבוקר, לפנות בוקר. באנו לפנינו שחרית בישיבה, ואחרי התפילת מוסף, באו בחורים לראש הישיבה, היה גאון אשכנזי, לא משנה מי זה, ושאלו אותו, הרב, באמצע הלילה נכבה חשמל, ראינו בשעה 6 בבוקר, עלו סולמות, עלו שמיים, עמדו תורמות, עלו למעלה, תקנו את החשמל, יהודים, תקנו את החשמל, מה דין האוכל הזה? אז כן, הוא לא ידע, הראש הישיבה הזה, תגיד, תראו משנה ברורה, הרב, עכשיו הם יודעים לאכול. שהשיעור ידיד נפש, שהשיעור כל מיני שירים, עד שאני אגיין את ההלכה. חיפש משנה ברורה, חיפש זה, היה מסכן נבוך. בסוף הוא קרא לי, אני הייתי בחור בגיל 17, 16, 17, צעיר הייתי, קרא לי, תגיד לי, מה ההלכה בדבר הזה? אמרתי, במקרה, אותו חודש, מרן פרסם באיזה ירחון מסוים, פרסם פסק הלכה בעניין הזה. אמרתי, יש לי את זה בחדר, רוץ תביא לי את זה. רצתי, הבאתי לו, שמח. והוא ידע שהוא לא יודע הלכות, שהוא ראש ישיבה, יודע להגיד רק שהוא כלולי, אז הוא שמח על זה. מה שהרב פסק, זהו, עשה כמו שהרב פסק. אדם צריך לדעת את מי לשאול שאלה בהלכה. לא הולכים לכל רב שכונה שאלה בהלכה. יש אבל שכונות שיודעים הלכה, שעוסקים. יש כאלו רק ספרי קיצורים, ומדמים מיטה למיטה לא בצורה נכונה. צריך אדם לדעת את מי לשאול שאלה בהלכה. ואם הוא שאל אחד שלא עוסק בהלכה, זה נקרא מזיד, לא נקרא שוגג. זה לא אני אומר את זה. הכותב צומת צדק מלובביץ', ככה הוא כותב, שזה נקרא מזין. טוב, אדם שבישל בשבת ושוגג. כמו שהסברתי, מה נקרא שוגג? מה הדין התבשיל הזה? מותר לאכול את זה בשבת? הוא עשה איסור. מותר לאכול את זה? מחלוקת. רבי חנן הסודלר מחמיר מאוד. בן שוגג, בן מזין, אסור לאכול את האוכל הזה. רק בשוגג, מותר, בערב, מותר לאכול את האוכל הזה. בערב. אבל במזיד אסור לו ולאחרים, לעולם ועד אסור. הוא סובר שמעשה שבת אסורים מדאורייתא. תכף אני אסביר מאיפה הוא למד את זה. אסורים מדאורייתא. בא רבי יהודה, רבי מאיר. רבי מאיר, אם זה שוגג, יכול את זה, אפילו בו ביום. הוא עצמו יכול לאכול, אחרים יכולים לאכול. שוגג, מסכים, מה, לא אשם. הוא חשב שעדיין השמש לא שקעה. היה בטוח שהמלאכה הזו מותרת. ככה חשב. זה נקרא שוגג. שוגג, מותר לאכול את זה. במזיד, אז הוא עצמו אסור לו לאכול עולם ועד, ולאחרים מותר להם לאכול בערב. זה אומר רבי מאיר, הוא מקל. קיצוני. רבי יוחנן הסנדלר מחמיר, והוא מקל. זו סברה אמצעית. זו הסברה של רבי יהודה. הוא אומר, אם אדם נתיר לו שבישל בשבת בשוגג, אם נתיר לו, לפי שעמי הארצות גבן. יש הרבה עמי ארצות שלא קובעים מתים בתורה, זה הפירוש. שלא לומדים תורה, מחרתיים יבשלו במזיד בשבת. קחו סיר עם אוכל, לא מבושל, ישים במזיד. אחר כך אסור לאכול. לא, אני הייתי שוגג הייתי. הוא ירמה, הייתי שוגג הייתי. לכן בשוגג אנחנו כונסים אותו מזיד. שלא אמר שאני הייתי מזיד. הייתי שוגג. ולכן שוגג אסור בו ביום, גם לו, או שכן גם לאחרים. אסור לאכול. בערב מותר גם לו וגם לאחרים. מותר. במזיד הוא עצמו אבשל, אסור לו לעולם ועד,
ולאחרים מותר בערב. זה סברה אמצעית כמו רבי יהודה. בגמרא נחלקו שם בגמרא מה הטעם של רבי יהודה, מה הטעם של רבי מאיר. כתוב פלי גיבה רבינה ורבחה. אחד אמר מעשה שבת אסורים מדאורייתא, ואחד אמר מעשה שבת אסורים מדרבנן. מה שאסור לאכול, מה שנעשה בשבת, חולקים. כתוב כי קודש היא לכם, כמו קורבן קודש אסור באכילה מדאורייתא, גם דבר שבישלו אותו בשבת אל תאכל את זה, זה מדאורייתא. זה רבי יוחנן הסדלר. אחד אומר לא, מעשה שבת אסורים מדרבנן. כתוב שבתם את השבת כי קודש היא לכם, היא קודש ואין מעשה הקודש, רק מדרבנן אסור. יש תורי זהב מפורסם כמה מקומות, כותב את זה באור חיים, ברדיעה, בבן עזר, כמה מקומות. אומר התורי זהב, אין כוח לחכמים לאסור דבר שמפורש יתרו בתורה. בתורה כתוב שמותר לאכול דבר כזה וכזה, חכמים עם כל הכבוד להם לא יכולים לאסור. רק דבר שנלמד, זה יכולים לאסור. פה למשל, לא כותב בתורה מפורש, מותר לאכול דבר שנעשה בשבת, לא כתוב. רבותינו למדו, לפי המדע אמר הזה, אי קודש ואין מעשה הקודש. מה שנעשה בשבת, מה תורה זה מותר. לכן, חכמים יכולים לאסור את זה. גזרה שוגג, אטום מזיד. כמו שהסברתי, שלא יאכל, יעשה מזיד, יגיד שוגג הייתי. לכן חכמים אסרו, אם היה כתוב מפורש בתורה, אי קודש ואין מעשה הקודש, כתוב את זה בתורה, חכמים לא יכולים לאסור. אין כוח לחכמים לעשות דבר שמפורש יתרו לאדיה בתורה. כאן זה לא לאדיה, זה רק לימוד חכמים, אי קודש ואין מעשה הקודש. כן, זה מדרבנן. רבי מאיר ורבי יהודה הם סוברים שאיסור הנאה, אכילה בדבר שנעשה בשבת זה איסור מדרבנן. מה הוויכוח שלהם? האם קונסים שוגג אטום מזיד או לא קונסים? לפי רבי מאיר אנחנו לא קונסים. למה? כי זה דרבנן, מספיק מזיד אנחנו אוסרים. מה זה? כמו גזרה לגזרה. מה אתה אומר? אתה רוצה לאסור שוגג, שלא יגיד מחר מחרתיים מבשל במזיד, שוגג הייתי. מה, אתה גוזר גזרה על דבר דרבנן? כולו דרבנן, אי קודש ואין מעשה הקודש. לכן אומר רבי מאיר, שוגג מותר. ורבי יהודה אומר, זה לא נקרא גזרה לגזרה. היא לא קיימה, לא היה, לא זה. אם לא תאסור בשוגג, אז גם מזיד לא יעמוד הדבר הזה. כל אחד יגיד, הייתי שוגג הייתי. כדי לעמיד דבריהם, לכן אמרו, כונסים שוגג, אטום מזיד. זה הוויכוח שיש בין רבי מאיר לרבי יהודה. כן, יש פה שלוש שיטות. בגמרא, בחולין, דף ט"ו, כתוב, רב שהיה מורה לתלמידה את ההלכה בשבעה בכולל, בדרך כלל בישיבה, היו באים רק בחורי הישיבה. יש ראשי ישיבות שנותנים שיעורים, לא מוכנים שיבוא שם אנשים מהחוץ, בעלי בתים. לי היה שיעור קבוע במשך עשרות בשנים בישיבת חזון עובדיה בשבת. והיו אנשים באים מהשכונה. זה לא תמיד היה נוח. למה? כי יש תמיד הבדל איך אתה אומר את השיעור לבחורי הישיבה ואיך אתה אומר את זה לבעלי בתים. הנה הגמרא אומרת שם, רב שהיה מורה לתלמידיו בישיבה שלו, רק תלמידים שלו, בלי בעלי בתים, איך היה פוסק עם ההלכה? להקל, כמו רבי מאיר. שאם זה היה בשוגג, אתה יכול לאכול את זה אפילו בו ביום. כשהיה דורש בפרקה, דורש לבעלי בתים, בלוויין, שמה היה פוסק להם? כמו רבי יהודה, הפוסק להם. למה? לפי שיעמי ארצות גבן, ויבואו להקל חס ושלום, יגידו, הייתי שוגג הייתי, לכן החמיר עליהם, פסק להם כמו רבי יהודה, שמה? שאם בישל דבר בשוגג בשבת, אסור לאכול את זה. תלמידי הישיבה שלו, הוא יקל עליהם. תראה מתי זה הפוך. היום בזמננו בחורי ישיבות בדרך כלל אוהבים להחמיר. המחמיר טעם, נכון? תמיד אומרים בחורי ישיבות, מחמירים. באים אצלי לפעמים בחורי ישיבות, תמיד היו שואלים אותנו עוד לפני שנים. האם מלכות יוסף או חזון עובדיה זה גם בחורי ישיבות? רק לבעלי בתים. ואמרו לנו בישיבה, יש להם איזה ראש ישיבה שמעלה לנו פתח את הספרים האלו. אומר, זה בעלי בתים, זה מלכות יוסף זה לבעלי בתים. זה לא שבחורי ישיבות. שמעתם? יש לנו ארבע תורות יש לנו. תורה אחת לאשכנזים, תורה אחת לספרדים, תורה אחת לבחורי ישיבות, תורה אחת לבעלי בתים. ככה זה, ארבעה תורות יש לנו, יש לנו תורה אחת. מה זה לא לבחורי ישיבות, בעלי בתים? כל הפסקים של מרן, זכר צדיק לברכה, וגם מה שכתוב בלקוט יוסף, אף אחד מהם לא יצא מהשרוול.
אף אחד לא יצא מהסברה סתם, סברה בעלמה, כמו שיש שם רבנים שפוסקים סתם, סברה בעלמה. כל פסק זה מבוסס, או שואל ומשיב, או נודע ביהודה, או רבי קוויגר, או אחידה, או רב פעלים, אז זה בעלי בתים? כל הפסקים האלו, כולם גדולי עולם, אז זה בעלי בתים? מה שייך? תורה אחת לכולנו. אם כתוב שם בהלכה שדוד שמש מותר בשבת, יש בזה, באמת דוגמה אני אומר, אז מותר, גם בחורי ישיבות וגם בעלי בתים. אם כתוב שאדם שסובל מריח בפה, או יש לו צער, שוטט צח שיניים, אם כתוב שמותר, אז מותר גם לבעלי בתים וגם לבחורי ישיבות. אין לנו שתי תורות, אלא מה? בחורי ישיבות שרואים שיש מחלוקת בין החזון איש לבין נבי עומר, אז הם רוצים, אני אחמיר, מה יש? אני פוסק עם נבי עומר, אבל אני מחמיר על עצמי, מותר. בדרך כלל בחורי ישיבות יותר קל להם להחמיר, אבל אנשים בעלי בתים לפעמים קשה להם להחמיר. אז זה לא שזה שתי הלכות נפרדות, ההלכה אחת לכולנו, שזה מותר. אלא מה? בחורי ישיבות רוצים להחמיר לחוש לדעה החולקת, בבקשה, שבוע אחר כך בשבת, יעשו להם מי שברך לכל המחמירים למיניהם. למה לא? יעשו להם מי שברך, מחמיר טעם. אבל הלכה, הלכה זה שייך לכולם הלכה. לא אומרים הלכה סתם, אנחנו סומכים על הפוסקים. תראו, תסתכלו בעקוד יוסף, תסתכלו בספרים של הרב. יש איזו הלכה שאנחנו פוסקים סתם ככה מהשכל שלנו? כל הלכה זה ראשונים, זה אחרונים, גדולי אחרונים, גדולי עולם. אז מה? אז פסק הנודע ביהודה לבעלי בתים, נודע ביהודה, או רבי קוויגר, או חתם סופר, או רב פעלים, גדולי עולם. אחרי ההלכה שווה לכולם. שימו לב, פה הפוך. רב, כשהיה מורה הלכה לתלמידים שלו, בחורי ישיבות, היה מקל עליהם. אילו בחורי ישיבות, הם ידעו שזה הלכה ולא יבואו להיסחף. בעלי בתים הוא פחד שלא יבואו להיסחף. אתה מתיר לנו? מחר מחרתיים נעשה מזיד, נגיד שגגינו. לכן החמיר עליהם, על בעלי בתים. לפי שעמי ארצות גבן, כך הוא אומר. תוספות קודמים במקום בחולין, דף תדבר. אם רב היה מורה לתלמידיו כמו רבי מאיר, רק לבעלי בתים היה מחמיר, משמע שההלכה, עיקר הדין, כמו רבי מאיר. אם היה כמו רבי יהודה, שאסור לאכול תבשיש שנתבשל בשוגג בשבת, כמו רבי יהודה, גזרה, אטום מזיד, אז איך אתה מטיל לבחורי הישיבות שלך? נגד ההלכה. על כוחך שההלכה כמו רבי מאיר, שהמבשל בשבת בשוגג, מותר לאכול את זה ביום, כי זה שוגג. בין לא בין לאחרים, מותר לכולם לאכול. אלא מה? לבעלי בתים, הוא היה מחמיר עליהם, שלא יבואו להיסחף. אבל עיקר ההלכה שמותר, זה תוספות כותבים את זה, שמכאן משמע שעיקר ההלכה כמו רבי מאיר. יש לנו שבעה ראשונים סוברים כמו דעת התוספות, כמו למשל שלטות דרב חי גאון, ספר התרומה, הרזה, חות חיים, הריטב"א, הרעבד והרשב"א. והתוספות, כמו שהזכרתי. זה פוסקים הלכה כמו רבי מאיר. לעומת זאת, יש לנו רוב הראשונים שחולקים. בראשם רבנו הרמב״ם, פרק ו' מהלכות שבת. הרמב״ם וגם הריף, הם פוסקים, שתי עמודי הוראה פוסקים הלכה כמו רבי יהודה. מה אומר רבי יהודה? כונסים שוגג אטום מזין. זה הדעה האמצעית. יש רבי יוחנן הסנדלר מחמיר הרבה, יש רבי מאיר מקל הרבה ושוגג, יש באמצע הספרה של רבי יהודה. והרמב״ם פסק כמו רבי יהודה, וגם הריף פסק כך. הראש בפרק מרובה בבא קמא, בפרק שביעי, שם הוא פסק, זה בבא קמא דף עין א' עמוד א', הוא שם מקשה על הריף. אולי הבנתי למה הריף פסק ככה והקשה עליו. היו מי שהבינו בדעת הראש שהראש סובר כמו התוספות, שהלכה כמו רבי מאיר. כך הבין הבית חדש, שככה סביר עליה להראש. דברי חמודות למטה בהגאות של הראש, וזה לא נכון. הוא אומר, תראה פסקי הראש, סוף במסכת, שם כתוב הלכה כמו רבי יהודה. מביא לך את רבי יהודה, ופוסק כמו, כמו רבי יהודה. וכן, מה שקשה על ריב, פיפל בדבריו. לא הבנתי למה, לא הבנת, אבל משהו אחר. הלכה כמו רבי יהודה. מרן בית יוסף, שמסכם את ההלכה הזו, כותב, וכן דעת הראש, כמו הריף והרמב״ם. הטור פוסק הלכה כמו רבי יהודה. בדרך כלל הוא פוסק כמו אבא שלו. רבי יעקב היה בנו של הראש, כמו אבא שלו. בן, בדרך כלל, לא חולק על אביו. אלא אם כן, כתב תשובה, וישב על זה שבעה נקיים, ולא בחייו של אביו, לא מורה הלכה בפני רבו.
אחרי פטירתו, ורק דבר שזה קשה מאוד, זה דבר לא קל. בפרט אם אבא שלו היה גדול הדור, או גדול הדירות, אתה חולה ככה מהר. לא בן ולא נכד, זה רבו מובהק זה. איך אדם יכול להעיז לחלוק? כשאתה רואה שהוא חולק הרבה, עוד הלכה, עוד הלכה, עוד הלכה, אתה רואה שיש פה איזה משהו שיש פה. זה מוזר. מה אתה ככה בחולק על אביך? אביך היה גדול הדור, מה אתה חולק הרבה? אגיד לך, זה מותר, מותר. מה מותר, מותר? תחלוק מדי פעם, איך פעם ביובל. אנחנו בלקות יוסף, תמיד התבטלנו כלפי הרב. גם שהיה לנו איזו קושייה על הרב, לא הבנו דברי הרב. איתי תלוי משוגעתי, אני לא מבין. אבל הרב, זה גדול הדור, בשמיים נתנו לו סייעתא דשמיא, דבריו התפשטו, הולכים תמיד אחרי. הפוך, אנחנו בדרך כלל משתדלים ליישב דברי הרב. מישהו חולק עליו, אנחנו לא מתעלמים מהקושייה. מה להתעלם? יש פה קושייה. יש פה קושייה, צריך תירוץ. הכל קושייה, יש תירוץ, ברוך השם. אנו יושבים, יושבים, דברים, ברוך השם, ברורים. היה לי פעם קושייה על מרן, לפני הרבה שנים, לפני 25 שנה, באתי לבית של מרן, יחד עם כמה אברכים מהכולל שלנו, היה רבי אברהם דניאל, רבי אברהם דיין, באנו לבית של הרב, אבא, יש לנו קושייה עליך, קושייה חזקה, מרן מפורש נגדך. איפה מרן? פתחתי, הראתי לו את זה. באמת קושייה חזקה. תכתוב, תיישב אותי. אבל חשבתי, לא בא לי אישור, מה אני אעשה? שזה באתי אליך. ואני ישב לו בסוגיה. ישב כותב משהו יותר עגונה, משהו חשוב יותר. יש מזדמנות שאני אהיה בסוגיה, אני אעיין בזה. הוא הודה. הוא לא אמר, לא עשה כל מיני קווצ'ים. הודה. באמת צריך עיון. רבותיי, אחרי 20 שנה, אני חוזר בחזרה לכתוב את הלקוט יוסף מהדורה בתרה. כשחזרתי לדבר הזה, הלכות שבת, הייתי לא קושייה ולא בטיח. וזה כולל שלם, הקשינו את הקושייה הזו. הבחים חשובים, היה נראה לנו קושייה חזקה מאוד. מי שמעמיק יותר בסוגיה, מדייק פה בראש, מדייק פה ברש"י, אתה מדייק דברים, אין קושייה. זה אחרי 20 שנה. יש אחד כותב, וכתוב, אדם אומר לדעת רבו אחרי 40 שנה. אנחנו אחרי 20 שנה, כן? אז בסופו של דבר, מתרצים את הקושייה. הטור, אם הוא כותב, הלכה כמו רבי יהודה, מסתמה הולך בדרך של אביו. אז הראש סובר כמו עריף וכמו הרמב״ם, שהלכה כמו רבי יהודה. ומה שהקשה בפרק מרובה, זה קושייה בעלמא. אבל זה לא שהוא כאילו חולק. והראיה, בפסקי הראש, פסקי תוספות בסוף, שכך כתוב, פסקי הראש, מפורש. אז יש לנו עריף, הראש והרמב״ם, ויש לנו עוד ראשונים. כותב הרב המגיד, שכן דעת כל הגאונים. כן דעת רבן יונה, גם כן. ההלכה כמו רבי יהודה. לכן מרן בשולחן ערוך פסק, תזכרו טוב, כמו רבי יהודה. הוא כותב במתוסף, כיוון שהריף הראש והרמב״ם עומדים בחד שיטה, נפסוק כמו רבי יהודה, אף אנחנו בואו נפסוק כמו רבי יהודה. הסמה כותב, כיוון שרב היה מורה לרבים בפרקה, זה פרקה, היה להם, היו מתאספים שבת קלה, שבת הגדול, שמתאספים לשמוע שיעור, והיה מורה לרבים כמו רבי יהודה, אף אנו בואו ולדרוש כמו רבי יהודה. זה כותב הסמ"ג, כותב את זה. לכן מרן פסק כמו רבי יהודה. אז הלכה, בקיצור, אדם שבישל בשבת, תכף נראה, שלא רק בישול בשבת, ידליק חשמל בשבת, ידליק מזגן בשבת, כל מיני דברים כאלו, כיוצא בזה, שהוא עשה מלאכה, כולם דינם שווה, אין חילוק ביניהם. אני הייתי באחד הפעמים באילת, לא חסודו בשביל לטייל, חלילה. אלא בשביל לתת שם שיעורים, שם בית, שאם רוצים לשמוע תורה. באחד השיעורים היה כנס לכל משגיחי הכשרות באילת. שם כל בעל תשובה, חוזר בתשובה, מגדל זקן, חליפה וכובע, ונהיה חצי רשקה בעד. והוא נהיה משגיח כשרות. טוב, צריך לקרב את הבעל לתשובה. הם עשו מעשה מאוד מאוד חזק לעזוב את הכל ולחזור בתשובה. אבל מצד שני, הם צריכים להכיר את מקומם. כמה שנים אתה לומד תורה? לא, לא משנה. אני באתי שמה, לתת להם שיעור. אני מתחיל לדבר איתם, פתאום קם איזה אחד בעל תשובה אחד, לובש מעיל ארוך, קם אומר, סליחה, כשבאים אצלי האשכנזים למלון באילת, אני מחמיר עליהם על הכל. אם ידליקו מזגן, אל תהנו מזה. ידליקו מאוורר, אל תהנו מזה. ידליקו חשמל, אל תהנו מזה. באים אצלי ספרדים, אם בישלו בשבת, אני אומר להם, אסור לכם לאכול את זה. אם ידליקו חשמל, תקראו לאור החשמל הזה. מעלית, תיכנסו למעלית.
להם מותר ליהנות מעשה שבת בשאר המלאכות, רק מבשל. הוא אומר את זה ככה לפני כולם הלכה, ככה אני מורה לכל האנשים. אמרתי לו, מניין לך? מי אמר לך? מקודם ערב שולחן ערוך. הוא לא יודע שולחן ערוך? טוב, הוא בא שלמד אותנו. לא יודע שולחן ערוך? כתוב בשולחן ערוך בסימן שי"ח סעיף א', המבשל בשבת בשוגג לא יאכל בו ביום וכולי וכולי. המבשל, הרמה הוא סעיף הגעה או שעשה אחת משאר מלאכות. אז האשכנזים הם מחמירים אחת משאר מלאכות, מבעיר עם שאר הדברים כולם, או טוחן או שאר המלאכות. השולחן ערוך כתב רק מבשל בשבת, ככה אני פוסק. אמר את זה וישב, הוא לא חיכה לשמוע עוד ממני. ראיתי שהוא מדבר עם ביטחון וכולם נענים לו בראש, הוא רעש כבאג שלהם. אמרתי לו, עליך מה ארשה כותב? הסרט סוטה בדף כף ב' עמוד א', אותם שמורי הלכות מתוך ספרי הקיצורים הם בכלל מחריבי עולם. תמיד חכם שלא הגיע להוראה ומורה, זה המון שלא חמור מאוד, אתה מחריב את העולם. איך אתה פוסק הלכה מהשולחן ערוך? למדת בית יוסף? מה אתה פוסק ככה? בית יוסף כותב מפורש בדיבור הרביעי, עכשיו בעד דיבורים, בדיבור הרביעי וכותב, דע שאין הבדל בין מבשל לבין שאר מלאכות. הוא דן על איבד רבי מאיר, מה ידין? האם דווקא בזה הוא הקל או החמיר או לא בזה החמיר? דן על משהו אחר. אבל איבד רבי יהודה, אין הבדל בין מבשל בשבת לבין שאר מלאכות. אז שולחן ערוך כתוב מבשל בשבת, זה לשון הברייתא שהזכרתי. זהו, לשון הברייתא. מרן בדרך כלל מקפיד לכתוב לשונות של הגמרא, של הפוסקים. זה לא הלקוט יוסף שכותב שונות של זמננו. זה גמרא לשולחן ערוך, כותב לשונות של הפוסקים. לאו דווקא מבשל בשבת. הוא סמך על המעיין. אסור להורות הלכה לרבים כל מיני דיוקים בלימוד השולחן ערוך לבד. אין דבר כזה. צריך ללמוד את הבית יוסף. אם אתה רואה שולחן ערוך לבד ואתה לומד מה שכתוב, הנה חינמי. אתה עושה דיוקים. כתוב המבשל. משמע דווקא המבשל. המבעיר, לא, יהיה מותר. אתה מדייק דיוקים בלי לראות בית יוסף, זה נקרא אחד שמורה הלכה מתוך ספרי הקיצורים. לכן תדעו שאין הבדל בין מבשל בשבת לבין שאר מלאכות בשבת, כולם דינם שווה. אז תזכרו, אדם שבישל בשבת בשוגג, האוכל הזה אסור לאכול את האוכל הזה. הגאון מווילנה חולק על השולחן ערוך, לא פעם ראשונה, כן? חולק על השולחן ערוך. והוא אומר, כיוון שיש לנו שבעה ראשונים שסוברים שההלכה כמו רבי מאיר, שככה אמרו התוספות, מזה שרב הורה לתלמידיו, בני הישיבה שלו, כמו רבי מאיר, שבע מינה, שעיקר הדין כמו רבי מאיר. כיוון שככה, יש ככה ראשונים ככה סוברים, ככה סובר גם הריטב"ג, כמו שאמרנו. לכן, הלכה כמו רבי מאיר. מי שבישל בשבת בשוגג, מותר לאכול את זה. הביאור ההלכה, בעל המשנה ברורה, מעתיק את הגאון מווילנה והוא סומך עליו. מי שבישל בשבת בשוגג, יכול לאכול. יש לו מחם, מלא מים חמים. היה יומיים, שבת וחג, כל המים כולם נגמרו. מה הוא עשה? שבת, לא ביום טוב, כן? בשבת, הוסיף מים. לקח את הנטלה מהברז, יאללה, מילה עוד מים ועוד מים. אסור, זה בישל בשבת. אמרו לו, מה עשית? מה זה אסור? שכחתי שיום שבת. הייתי בטוח שיום טוב חשבתי, כי יום שישי היה יום טוב, אחרי לשבת. הוא חשב שזה כמו יום טוב, הוסיף מים. זה נקרא שוגג. שוגג, אסור את המים האלו אסורים בשתייה. לא קפה ולא תה ולא שום דבר, גמרנו. מים האלו אסורים בשתייה. אבל הייתי שוגג הייתי. ההלכה כמו רבי יהודה. לפי המשנה ברורה, יכולים לסמוך על רבי מאיר. אם עשה את זה בשוגג, תוכל לאכול. ההלכה לא כמו המשנה ברורה. ההלכה לא כמו הגאון מווילנה. כל הכבוד. אולי אשכנזים רוצים להקל כמו הגאון מווילנה, בבקשה, שייתנו לנו לאכול. להם הם כלים בזה. אבל אנחנו פוסקים כמו מרן. קיבלנו הוראות מרן. מרן כותב, המבשל בשבת, בשוגג, אסור לאכול את זה. היה איזה חכם אחד, בבני ברק, שהוא כתב הלכה למעלה, שמי שבישל בשבת, וזה התפשיל שיש לו, מותר לאכול את זה בשבת. נגד מרן. ואמר, מה אנחנו עושים? במקום צורך, סוחים על הביאור ההלכה. יש כמה ראשונים סוברים כך. בסדר? וכי מרן לא יודע את זה בשולחן ערוך? יש ככה בראשונים כאלו? והמרן פסק כמו הראש והרמב״ם. שמשנפיש שאמר ארצות גבם. אם דיברו הזמן לגמרא,
שנפי שעמי הארצות גוון, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר בדור שלנו, שנפי שעמי הארצות גוון. אז אתה רוצה להקל נגד מרן? הם טוענים, לא, יש כמה פוסקים שאומרים שאנחנו מקילים לפעמים, מקום צורך גדול, עושים נגד מרן. אז מה יש? לא כל מקום צורך, רבותיי, שווה. יש מקום צורך באמת גדול, שאין לך ברירה, אז תעשה נגד מרן. מה אתה יכול לעשות? אין לך ברירה, תעשה. כאן, יש לך ברירה, חסר לך מה לאכול, תפתח את המקרר, יש שם מקום מיני סלטים, יש שם מלפפונים, לא טלפונים, מלפפונים יש שם, תאכל מזה, תענוג, מה צריך לאכול את הדבר הזה? או תלך, תריח אצל השכן שלך, תן לי לאכול חמין, אני לא יכול לאכול חמין היום. זה לא מדובר כאן שהשפחה הלכה והגיסה, כמו שאחד שאמר ככה, כאילו דיבר על זה. שפחה הרבבת התפין וגמרה את הבישול, לא מדובר ככה, מדובר בבישול בשבת קלאסי. לקח את הסיר, שם מים מהברז, שם תפוח אדמה, שם בשר בשבת, שם את זה על הגז ובישל בשבת. אז זה מדובר כאן. מרן אומר, אסור לאכול את זה בשבת. המקום צורך, מה זה מקום צורך? נמצא במדבר ואין לו מה לאכול שום דבר. מה יישאר רעב, ימות ברעב? מקום צורך, בבקשה, שיוכל את זה. בסדר, אני מסכים גם כן. אבל סתם ככה אדם נמצא בתוך העיר. כל צורך שווה. נכון שכמה פוסקים כותבים שאנחנו עושים כמו נגד מרן. קודם כל, הגאון החזון איש כותב, כאשר נפסקה ההלכה בשולחן ערוך, זה נחשב נאמרה ההלכה, גמרנו. ולא עושים אף פעם נגד שולחן ערוך. זה כותב את זה החזון איש. הוא היה גאון אשכנזי, פאר הדור והדרו. הספרדים כל שכן ככה צריכים להגיד. כי אנחנו קיבלנו הוראות מרן, כדין מרן דיאטרה. הוא אומר את זה החזון איש. כיוון שנפסקה ההלכה בשולחן ערוך, כמאן דנאמרה הלכה דמה. גם הגאון הבן יוסף חיים ורב פעלים גם כותב ככה. יש אמנם שחולקים על זה. למשל, יש ספר נזירות שמשון, הוא חולק. מקום צורך גדול, עושים נגד מרן. גם כן, שו"ת חכם צבי, רבי צבי אשכנזי. גם כן, הוא היה גאון אשכנזי. הוא מודה שלא עושים כמו השולחן ערוך. כאשר הרמ"א לא חולק, אז גם אשכנזים עושים כמו השולחן ערוך. הוא כותב מקום צורך גדול, כשאין לך ברירה אחרת, תעשה נגד מרן השולחן ערוך. הרב השואל בשו"ת בניין עולם, לא המחבר בעצמו. הרב בעצמו עונה לו, עונה בשום פנים ואופן. אבל הרב השואל כותב לו, היה אחד מהגדולים שבזמנו, כותב לו, אני דעתי להקל, עושים נגד מרן מקום צורך. הוא עונה לו בניין עולם, לא, לא עושים נגד מרן. הגאון בית אפרים, גם סובר. שעושים נגד מרן במקום צורך. יש לקראת אחרונים. כנגד זה, אז יבחי צדק, וגם במקום צורך, לא עושים נגד מרן. הלך אחריו תלמידו, ברב פעלים. הרב, בערותיו, אבי עומר, לרב פעלים, הוא כותב שיש צורך גדול, הנה חינם הרב מסכים עם הפוסקים שאמרו שעושים נגד מרן. מי לנו ממרן, זכר צדיק לברכה, שהחדיר את הדבר הזה, לעשות כמו מרן השולחן ערוך. ודאי, הוא יחדיר את זה. אבל הוא מודה, לא הולכים ראש בקיר. ואם אין לך ברירה לפעמים, עושים נגד מרן. אבל סתם, אם זה לא דבר צורך גדול, הנה חן עמי, למה לא הורות? כל דבר תגיד, מקום צורך, אני עכשיו רוצה לאכול. כל דבר זה צורך. כל דבר תגיד, עושים נגד מרן, עושים נגד מרן. מרן כותב, שלא אומרים אמירה לגוי במלאכה דאורייתא. הרמ"א חולק. אומרים, אמירה לגוי, מותר להגיד לגוי, כל מצווה, גם לך דאורייתא. מחלוקת. סימן רע"ו וסימן ש"ז סעיף ה'. אנחנו עושים כמו דעת מרן. במקום צורך. מה זה במקום צורך? כל דבר תעקור דברי מרן. איפה קיבלנו ראות מרן? כל דבר צורך, מותר. כל דבר צורך, מותר. אדם בישל בשבת, בישול גמור, לקח סיר, שם מים, קצת תפוח אדמה, בישל בשבת, הוא כותב, מותר לאכול את זה. איך מותר לאכול את זה? איזה הרגשה הזו? תאכל דברים אחרים, תאכל דגים, תאכל דברים אחרים, תאכל. תבקש מהשכנים שלך שיביאו לך, זה נקרא צורך? לא כל דבר נקרא צורך. מי קובע מה נקרא צורך? מה נקרא צורך נגד מרן? גדולי הדור. לא כל אחד שמחבר ספרים יכול לקבוע מה נקרא צורך ולא נקרא צורך. זה נשאל לגדולי הדור. מרן זכר צדיק לברכה, רב פעלים, חכם צבי, גדולי הדור, הם יקבעו לך, זה נקרא צורך או לא נקרא צורך. פשטות, אני דיברתי על זה עם מרן בזמנו, זכר צדיק לברכה. והראיתי לו שפלוני כותב מי שבישל בשבת, מותר לאכול את זה. מה פתאום? כל דבר אנחנו נגיד מותר, מותר, לא כל צורך אנחנו עושים. בפרט, אם יש לך עוד צירופים, כמו למשל טיטולים בשבת, להדביק את הטיטול
של, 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 של התינוק. לכאורה, דעת מרן, לכאורה זה אסור. אז הכל זה לא ברור, שדעת מרן אסור. יש ויכוח בדעת מרן לשולחן ערוך. דבר שני, פה זה לזריקה, זה לא לקיום עולמית, ולכן מותר. גם כשמוצאים את הטיטול, ואחר כך זורקים את זה בפח, מותר לסגור את זה בחזרה עם הדבק הזה, לשים את זה בתוך פח אשפה, תגיד, זה קיום לעולם. יותר הוא לא פותח אותו, איזה קיום לעולם. הוא צריך את הטיטול הזה, זורקים את זה בפח אשפה, שורפים את זה אחר כך, מה? איזה קיום לעולם. זה מותר. יש כמה צירופים שם. יש לך כמה צירופים אנחנו עושים נגד מרן. עוד כמה דוגמאות שיש, שמרן פוסק משהו, אם יש כמה צירופים, עושים נגד מרן. צורך גדול, לא סתם, צורך גדול. הרב כותב לגבי היתר המכירה בשביעית. הרב כותב שבמקום צורך, סמכין על היחיד שעת הדחק. ולכן, היישוב היהודי היה בזמנו, לא היה יכול בלי היתר המכירה. זה היה שעת הדחק גדול. סמכים על היחיד. שאין שביעית היום בזמן הזה לא נוהג, לא מהתורה ולא מדרבנן. ספר העיתור ועוד כמה ראשונים. יש לנו שישה ראשונים, שישה, שבעה ראשונים, כך סוברים. יש אומרים, זה לא נכון. ספר העיתור לא אומר ככה, זה לא אומר ככה. והנאמן עלינו הרשבש, הוא אחד מהראשונים. והוא כותב את זה בשמותיהם, פלוני, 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 שם הראשונים שכותבים שאין שביעית בזמן הזה, לא מהתורה ולא מדרבנן. אז הרבי אבי עומר, חלק י', הוא צירף כמה צירופים, כמה צירופים. מתי זה השמיטה? שנה הזו, או תשע"ו, מחלוקת גדולה בפוסקים. הרמב"ם כותב, הקבלה והמעשה, עמודי ההוראה. שמיטה זה תשע"ה, וזהו, לא מסתפקים בזה. יש פה מחלוקת אבל. הרב צירף פה היתר המכירה. היתר המכירה מועיל או לא מועיל. מחלוקת מאכל לקראת מאכל, אתם יודעים שיש בזה בלאגן שלם יש בדבר הזה. ועוד צירף. פוסקים שאומרים ששמיטה בזמן הזה לא מהתורה ולא מדרבנן, רק חסידות בעלמא. מה שכתוב בתורה, וציוויתי את ברכתי לכם, זה נאמר כששמיטה נהגה מהתורה. אז יש הבטחה בקדוש ברוך הוא, ציוויתי את ברכתי. אבל היום, זה או דרבנן או לא, אז אין את הברכה הזו שציוויתי את ברכתי. הרב צירף צירופים כדי לסמוך על היתר המכירה. אבל לא סתם עושים נגד מרן. לא עושים ככה כל מיני מרן. צריך שיהיה כמה צירופים כדי לצרף את זה למרן. אבל פה יש לנו הגאון לווילנה, יש לנו את הביאור ההלכה, שפסקו לנו ההלכה נגד דעת מרן. טוב, זה הרבנים האשכנזים, הגאון לווילנה והביאור ההלכה. אנחנו קיבלנו הוראות מרן. עם כל הכבוד לגאון לווילנה, אתם יודעים איזה הגאון לווילנה היה, כן? לא צריכים לשבח את השמש, נגיד לכם איזה הגאון לווילנה. אנחנו קיבלנו הוראות מרן, זה לא קשור זה לזה. לא פוגעים בכבודו של אף אחד, יש לנו מרן השולחן ערוך, הולכים אחרי איכותיו. לכן, מה שכתב אותו מחבר, שאנחנו עושים נגד מרן, אפשר לאכול את האוכל הזה, לא על שפחה שמעבבת, עוד הפעם, על בישול קלאסי ממש, איך אפשר? אדם מבשל ממש בשבת, מותר לאכול את האוכל הזה, איך אתה עושה נגד מרן? לכן, חי גם להלכה, אדם שבישל בשבת, אסור לאכול את האוכל הזה. הדליק חשמל בשבת, קם באמצע הלילה לשירותים, שכח שהוא היום שבת, היה חצי יושן, הדליק את הכפתור, פתאום נזכר, שבת היום. לא יכבה מיד, עשה עוד עוון יעשה. אבל נזכר שהיום שבת. אחד השירותים, מותר להיכנס. כי אדם יכול להשתמש בשירותים, חוץ מן הכבוד, גם שיש חושך, נכון? אבל הוא רוצה לקרוא שם איזה משהו, עיתון, בתוך השירותים, אור החשמל, אסור. למה? כי זה החשמל הזה נדלק באיסור בשבת. אבל זה שוגג. שוגג, הגאון לווילנה מתיר. בסדר, אבל קיבלנו הוראות מרן. אל תקרא. דבר אני בעיתון. דתי, ודאי, עיתון חילוני, מה דחר שמי? מי מייחס לבית שלו עתים כאלו? ודאי שלא. דבר אני בעיתון דתי, כמו למשל יום ליום, או המודיע, עיתונים טובים. ואלו, נכניס אותם, בתנאי שלא יהיו דברי תורה. אני זוכר לפני שנים, היה אחד העיתונים הדתיים, היה לו פינה כל יום, איזה משהו ככה קטן, משהו דברי תורה, כל יום. כשהרב היה נכנס לזה לשירותים, כי הרב היה עוסק בתורה, ראש שלו היה בתורה. הוא היה בטוח, חס השירותים, הוא יחשב בדברי תורה בשירותים. לכן הוא יחפש את העיתון, איפה המודיע, איפה המודיע תביאו, אז לא היום ליום, כן? איפה המודיע תביאו לי, ואני זוכר, הרב היפה שחס השירותים, היה מתאפק, לוקח את הקטע של העיתון של דברי תורה וחותך את זה ביד שלו, את הדברי תורה האלו, שאסור להכניס דברי תורה לתוך השירותים. היה מקפיד לזה הרב. אבל מה שכתוב באשורית, באשורית מותר להכניס שירותים, אין בזה איסור, לא חייב גניזה, מעשים בכל יום, זורקים את העיתונים. היה צדיק אחד פה בירושלים, הרב צדקה חוצן, עליו השלום. הוא היה שם ברחוב
איך? כן, חגי. כן, חגי, נכון, כן. הוא היה מועל. הוא היה מועל והיה צדיק גדול. היה הולך ברחוב יחזקאל, והיה מחפש עיתונים, והיה אוסף אותם, ולשים אותם בגניזה. למה? כי זה כתוב באותיות אשורית. בזמנו לא היה בעבודה, היה בעיתונים. אז הוא אסף, שם בגניזה. אם היה היום, אוי אוי, היה צריך לעבוד כל היום לעבוד עיתונים. כמה עיתונים יש? אדם מגיע שבת לבית שלו, אוי ואבוי, איזה ביטול תורה. זה, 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 מה זה? כמו ספרים מוציאים כל יום שישי. כאילו אדם מחבר ספר. זה גרם לביטול תורה. פעם לא היה דברים האלו. אדם מסתכל את הכותרות, מה אמר אובמה, מה אמר קלינטון, לא יודע, מספיק, לא, כותרות לבד. יושבים לומדים בשבת, הולכים בשיעורי תורה. העיתונים האלו גורמים לביטול תורה, גורמים. אבל להכניס לשירותים עיתון כזה, שיש שם אותיות אשורית, אין בזה איסור. אבל שהדליק את החשמל בטעות בשבת, אל תקרא בעיתון. יש לו אלבום תמונות. והוא רוצה להסתכל בשירותים, שלא יחשוב, יש לו שם ספרייה בשירותים. רגון הבינה, למד ספרים של חשבון, הרגע הקורסים האלו, איפה למד אותם? בשירותים הוא למד את זה, רגון הבינה. יש לו ספרייה בשירותים, ספרי כאלו, ספרים כאלו, של טבע, של חיות, אבל ספרים שכתבו אותם אנשים עם יראת שמיים. לא יש שם דברים של כפירה. העולם קיים, כך וכך מיליונים, לא חס ושלום. ספרים שלנו, אבל בלי דברי תורה. הדליק את החשמל בשוגג בשבת. רוצה לקרוא את האלבום תמונות האלו, אסור בשבת. למה? כי נהנה עכשיו באור בחשמל. אם הדלוק לפני שבת, מותר. אין בזה איסור, כמו שאמרתי. יש אלבומים שכתוב עליהם הסברים. נתראה מצד ימין פלוני, צד שמאל פלוני. אסור לקרוא את זה בשבת. זה כתב המהלך תחת התמונה. כתוב בשולחן ערוך בסימן שין וב, אסור לקרוא את זה בשבת. גזרה ושום שטרי הדיוטות. אסור לקרוא בשבת חשבון של ארנונה, חשבון של מים, של חשמל, הסכם שכירות. אסור זה לקרוא. זה מוקצה בשבת הדברים האלו. למה? זה גזרה שלא יבוא לכתוב. הוא יראה, מים קיבלתי 300 שקל? מה יש לי נזילה? מה זה? הוא כותב לברר. הנה כתב. לכן אסור. כל אסור. גם אלבום תמונות. לא, זה מימין פלוני, לא נכון, מימין זה פלוני, יבוא לתקן. ספרים מודפסים שכתוב שם הסברים, כמו אנציקלופדיה, למשל, של אלפרין, הוא מכניס את השירותים, קורא בוט אי ארגש. מה זה ארגש? יש שם תמונה של ארגש, כתוב למטה ארגש פלוני, מותר להסתכל. או יש שם תמונות של רבנים, זה הרב הרדבז, זה חזון יחזקאל, הרב אברמסקי, מותר להסתכל בזה, אין איסור. מה, אדם רגיל לכתוב טעויות תחת התמונות בספר, הספר נתפס כבר, ונתפס הספר בצורה מסודרת, אנשים לא רגילים לתקן שם, אין שם איזה שטרי אדיוטות. שטרי אדיוטות, אנשים רגילים לכתוב, לתקן דברים, עושים דברים, לכן אסור החכמים לקרוא בשבת. מה שאין כן ספרים, יש שם התמונות, מותר. אני חושב, אולי גם עיתון, והמודיע, אם שמו תמונה של הממשלה, תמונה תרת הקודש, כן? שמו את התמונה הזו למעלה, בעיתון, כתוב למטה, ישיבת הממשלה וזה, מותר להסתכל. מה אדם, הוא לקח עיתון ותקן, טעות דפוס, יש פה, מה אכפת לו מהעיתון הזה? לכן, אין בזה איסור. רק שתתרי אדיוטות, שאדם עשוי לכתוב, לתקן בהם, או יש לו רשימה של מוזמנים. מי צריך לבוא לשבת חתן? אומר בדלת, כן, אתה ברשימה, אתה ברשימה. זה אסור בשבת. שמה יוסיף, שמה ימחק, יקרא, פלוני לא בא, יש להם מקומו, מחק. לכן אסור, זה נקרא שתי רדיוטות. אדם עשוי לכתוב ולתקן. מה שכן, מה שמודפס בספרים, תראו שזה מותר. אין בזה שתי רדיוטות. הרבה אנשים את ההלכה הזו לא יודעים. יש היום משניות מצוירות, לילדים קטנים, איזה יופי. הכל ממחיש להם. ילד קטן בגיל 7-8 בא בתלמוד תורה, רואה את הכל מצויר. זה לא בשבילנו, זה בשביל הקטנים, כן? או יש תלמוד המבואר, כל מיני ציורים. או מסכת עירובין. אתה מצייר מה זה מבוי, מה זה זה, צורת הפתח, ציורים יפים, מותר בשבת להסתכל בזה. יש תחת הציור הסבר, איפה היה הכבש, המזבח, איפה היה זה, מותר, כל זה אין בזה איסור, כי זה ספר מודפס. ספר מודפס, אנשים לא רגילים לתקן, אין בזה גזירת שטרי אדיוטות. מה שכן דברים אחרים, כמו שאמרתי שזה אסור. ברוך אתה אדוני, לא דבר לך עולם, שהכל נהיה בדברו. אז אמרתי עכשיו, שכל המלאכות כולם שווים. ואני רוצה להגיד לכם שיש שתי מלאכות שהפוסקים מתווכחים עליהן ודנים בהן.
אם דינה כמו מבשל בשבת או לא. מבעיר בשבת, אסור. ככה עכשיו למדנו, נכון? לא כמו שאמר אותו אחד באלת עם המעיל ארוך, נכון? ההלכה לא כמו, זה ספר קיצורים הוא קורא. צריך ללמוד בית יוסף, אדם שמורה הלכה לרבים, ולא מרשב, כל בעבד עמד בית יוסף. איפה יש להם זמן? אם ילמדו בית יוסף, ייקח להם זמן עד שיבדו מה לעשות, ואותם יהיו נכשלו בכל מיני הלכות. בעלי בתים צריכים ללמוד יותר הלכה, הלכה. אם יש להם זמן הרבה לבעלי בתים, שעתיים כל יום שלמוד, ילמדו בית יוסף, עד הרבה. היה לנו פעם שיעור, כנסת הגדול, חוקין ג'ורג', כנסת חזון עובדיה. ולמדתי שם עם ציבור בעלי בתים שברחביה, 10 שנים למדנו שם, ולמדנו בית יוסף, הלכות ברכת המזון והלכות ברכות. הציבור נהנה מאוד. היה זמן, היה שיעור כל יום קבוע, אנשים שרצו רואי חשבון, עורכי דינים, רצו ללמוד על רמה, אם לא, לא היו באים. זה משך אותם. מה היה בית יוסף? זה תענוג. בפרט הלכות ברכות. אתה יודע לי טעם, מה אוכלים, מה מברכים על הבמבה? הם מרגישים שהם אוכלים במבה. מה מברכים על האבטיח? שהם אוכלים אבטיח. הם מרגישים טוב עם ההלכות האלה. הלכות ברכות, אנשים נהנים מזה. כל הלכות ברכות, כל הלכות ברכת המזון, למדנו ביחד. גמרנו את זה, למדנו אחר כך הלכות שבת. סימן ראשון ג', סימן שני נ"ח, סימנים של הלכה למעשה. ואיך הם נהנו? זה ציבור שבא כל יום, 3 שעה, 1.5 שעה, לומדים ברצינות, אדרבה. אבל אם לא, אין להם זמן הרבה, שילמדו הלכות, לא ילמדו בית יוסף. אני מדבר, אני בעיקר, אלו שמורה הלכות לרבים, נותנים שיעורים לרבים. אדם שלמד הלכות לרבים צריך להכין את השיעור טוב מהבית יוסף. אחי הגדול, הרב יעקב, אני זוכר אותו שנים, היה יושב כל היום בכולל ומכין את השיעור שלו. הרב אז מינה אותו, הוא היה צעיר לימים. נתנו הרב נסע להיות רב ראשי לתל אביב, נתנו את ברוכוף שייתן שיעור. הוא למד בכולל של הרב ג'ולטי, הוא למד, עליו השלום. ונתן לו רשות הרב ג'ולטי, זה היה הבן של הרב, נתן לו רשות ללמוד מה שהוא רוצה. והוא היה יושב כל היום, לומד יביע עומר. מכין את השיעור ויביע עומר, וכותב ומסכם. אדם לא בא לתת שיעור ככה סתם, בלי להכין. זה לא איזה דרשה, איזה מעשיות, זה הלכה למעשה. יטעה בהלכה אחת, יגיד להם, נדליק חשמל בשבת, מותר לנו בחשמל הזה, טעה בהלכה, יש את הרבים בהלכה. לכן תדעו, כל מלאכות שבת, כולם שווים בדבר הזה. חוץ לשתי מלאכות. לפני שנגיד מהם שתי מלאכות, אני אקדים איזה הקדמה. עכשיו למדנו שאיסור מעשה שבת, מחלוקת יש. בין רבינה לרווחה. בגמרא כתוב, פלי גבה רבינה ורווחה. אחד אמר מעשה שבת אסורים מדאורייתא, אחד אמר אסורים מדרבנן. אין לך עוד אחת תה? גמרת? טוב. כן, בבקשה. תם אני אנוח, כן. כל כך הרבה סירים? טוב. חמין. זה מבושל כל צורכו? לא, לא מבושל? לא משנה, 70% זה אסור. זה מזרז את הבישול. אם הוא מקים את זה לאמצע וזה נהיה יותר אש חמה, זה אסור. אבל, אם זה מבושל כל צורכו, וראוי לאכילה, והוא מעביר את זה לאמצע וזה נהיה מצטמק ויפה לו, זה לא נקרא בישול. יהיה יותר טעים החמין, יותר מבושל טוב, אבל זה מבושל כל צורכו. מותר להעביר את זה מהצד לאמצע. אז צריך לבדוק. מחילה, תודה רבה. כן, טוב, אני חוזר בחזרה העניין שלנו. אז אחד אמר מעשה שבת מדאורייתא, ואחד אמר דרבנן. לא כתוב מי אמר דאורייתא, מי אמר דרבנן. רבינה ורווחה. מי אמר ככה, מי אמר ככה, לא כתוב. אחד אמר ואחד אמר. יש לנו גמרא, מסכת חולין, דף צד ג' עמוד ב'. רש"י מביא את זה, מסכת פסחים, דף עין דלת, עמוד א', רש"י מביא את זה. כתוב שם הכלל, כל מקום שחולקים רבינה ורווחה, ולא כתוב מי אמר כך ומי אמר כך, אלא כתוב, אחד אמר ואחד אמר. מי אמר דרבנן, מי אמר דאורייתא, לא כתוב.
תדע, רבינה הוא זה שמקל, רווחה הוא זה שמחמיר, והלכה כמו רבינה שהוא מקל. רבינה היה בתראה, הוא סיים את התלמוד, הוא ורב אשה, הלכה כמו בתראה. הוא ראה מאמר לפניו רווחה, והוא חלק עליו, הלכה כבתראה. יש לו סברה מחודשת, אחרי מה שהוא ראה את רווחה. זה גמרא מפורשת, בחולין, צדיקים על עמוד ב' למעלה. מה אומרת, חוץ מבשרה גומרה, רוצה דאסמיק, יש כמה דוגמאות, שלושה דוגמאות יש, שבזה הפוך. שרבינה המחמיר, מרווחה המקל. אבל דרך כלל, כל השס, רבינה המקל. מה כתוב פה אצלנו? מה כתוב פה אצלנו? אחד אומר, מעשה שבת מדאורייתא, ואחד אומר דרבנן. מי אמר ככה, מי אמר ככה, לא כתוב. תדע, רבינה הוא המקל. הוא אומר, מעשה שבת מדרבנן. איך ההלכה? כמו בתראה, כמו רבינה. לכן ההלכה נפסקה, מעשה שבת מדרבנן. לפי הכלל, שגמרא חולין, צדיק ג', זה, ככה יוצא מלנו. כך פוסק הגאון רבי זלמן, כך פוסק רבי יהודה עייש במטה יהודה, כך כותב ברכיית ספר בשם המביט, כך כותב בשדה חמד, כך כותב בגרות משה פיינשטיין, ככה ההלכה. שמעשה שבת אסורים מדרבנן, אי קודש, השבת קודש, ואין מעשה שבת אסורים. הלבוש היה לפני 400 שנה כמעט, הוא חולק. אבל לפי דעתי, מעשה שבת אסורים מדאורייתא. פה לא נאמר הכלל של רבינה ורווחה, שרבינה מקל, הלכה, כמו מי שמקל, פה זה לא נאמר. מסביר הלבוש, למה? כי זה מידי דאכילה. אם תגיד שאדם יאכל דבר שנעשה בשבת, האוכל הופך לדם, עובר לתוך המעיים, יש 6 מטר, 6.5 מטר במעיים, שם מפרש חומצה, ושורף את כל האוכל שאדם אוכל, חלק הולך לדם, וזה אדם גופו מתגדל וחי וקיים, חלק הולך לחוץ. אז גוף של האדם מתגדל מדבר שנעשה באיסור בשבת, שמשלו בשבת, לכן ההלכה כאן כמו רווחה, לא כמו רבינה. וההלכה כאן, שמעשה שבת אסורים מדאורייתא. יד מלאכי, אבי בשם דמשק אליעזר, הקדמון, היה אחד לפני 100 שנה במצרים, לא מתכוון עליו, הוא היה הרבה לפני כן, ככה הביא את יד מלאכי, שהיה לפני כן. הוא כותב בשם דמשק אליעזר, גנאי הוא לאדם שיוכל דבר שנעשה בשבת, באיסור, אפילו בשוגג. זה נעשה באיסור בשבת, גופו מתגדל מזה, ולכן אסור לאכול אוכל הזה, מדאורייתא. פתח הדביר, הוא היה חבר בדין, יחד עם רב חיים פלאצ'י. רב חיים פלאצ'י היה בדין, היה גאון עצום. פתח הדביר, ספר נפלא, הספר הזה. ספר עיוני, ושיש לו קושיות במרן, קושיות על השולחן ערוך, יפתח את הספר הזה. זה, מאמר מרדכי, לא נצטרך לדעת איפה לחפש. אם נחפש בקנג, זה רק הלכות הלכות, מביא הקנג. שולחן גבוה זה מנהגים מנהגים. יש ספרים שאדם לומד מהם, הוא יודע שזה קושות על מראה ותירוצים. זה מה אמר דחי? זה פתח הדביר. זה יפה ללב, הספרים האלו. פתח הדביר מביא את הספר למשק אליעזר, והוא לא מסכים איתו. מה, גנאי הוא לחכם? גנאי הוא לאדם שהתגדל גופו מדבר שנעשה באיסור? הוא לא מסכים איתו. הוא אומר, לפי דעתי ההלכה, מעשה שבת אסורים מדרבנן, ולא אסורים מדאורייתא. ככה הוא כותב. כך פסוק כל הפוסקים, שזה מדרבנן, כמו הכלל בחולין, צדיק ג', כמו שאמרתכם עכשיו, שרבינה הוא זה שמקל. למה לחדש? יותר מזה, אני מוסיף על הפתח הדביר, הוא לא כותב את זה. בגמרא כתוב, שהזכרתי לכם, חוץ מאומצה דאסמיק, פסרה גומרה, מה זה? מידי דאכילה. בשר שיש עליו צומת של דם, או על הגחלים, דבר של מאכל. חוץ מזה, זאת אומרת, כל מידי רבינה ורווחה שחולקים ביניהם הלכה כמו רבינה, שהוא המקל, חוץ מדבר של מאכל. מה זאת אומרת? שגם שפילך אמרתי, זה גם כן דבר של מאכל. חוץ מהדוגמאות האלו. אם היה הבדל בין מאכל ולא מאכל, מה צריך להגיד? חוץ מידי דאכילה. לא אומר ככה, רק הדוגמאות האלו הביא. זה ראיה חזקה. מי שהבין אותי, רואה שזה ראיה חזקה נגד דמשק אליעזר. זה פלא פלאים עליו. הוא אומר את זה, וגם כן, כמו שאומר לכם, הלבוש אומר את זה. ההלכה לא כדבריהם. אז לחמד כותב, הובהר עתה הסכמת הפוסקים,
שמעשה שבת אסורים מדרבנן. אז תדעו שמעשה שבת המסקנה היא זה מדרבנן. אי קודש ואין מעשה הקודש. רבותי, זה שיעור הקדמה. בשיעור הבאים תראו רבי נפקא מינה. אם מעשה שבת אסורים מדרבנן, אסורים מדאורייתא, שעה מלאכות. תכף תראו בשיעורים הבאים, יהיה המשך, יהיה כמה שיעורים בנושאים האלו. זה רק שיעור הקדמה השיעור הזה. רק תזכרו כולם, טוב, ההלכה נפסקה, מעשה שבת אסורים מדרבנן. יש לחקור. תראו בזה חקירה, כן? שאלה, ספק יש לנו, לדון. זה הפרש, חקירה. יש לחקור. חכמים אסרו לאכול בשבת דבר שנעשה בשבת. למה? האם בגלל שלא יענו מעשיו, שלא ירוויח, תראו האדם הזה, ידליק חשמל בשבת, בא, מסתכל על דמות תמונות, מסתכל, קורא ספרים, ואחרי שלא יענו מעשיו, שלא ירוויח, אל תהנה מזה. זה צד אחד. צד שני, לא קשור אם הרווחתי, לא הרווחתי, קנס. עשית איסור בשבת, קנס, כנסו אותך חכמים, אל תהנה מהדבר הזה. מה נפקא מינה בחקירה? אלף פעם אמרתי לכם, כל חקירה צריך שיהיה נפקא מינה. לא סתם חקירה, מה נפקא מינה? תשמעו אותו. אדם שבישל בשבת, יצא שבת, נניח היום, בשמונה ועשרה בערך, או שמונה וחמישה, תראו שלפי ההלכה, 20 דקות אחרי השקיעה, זה יצא שבת. אנו מוסיפים, חור על הקודש, כל אחד כמה שרוצה. אבל לפי ההלכה, 20 דקות. נפקא מינה, תינוק שנולד היום, בשמונה וחמישה בערך, זה 20 דקות אחרי השקיעה, מלאים אותו ביום ראשון, לא מלאים אותו בשבת. ואם נולד ביום שישי, 20 דקות אחרי השקיעה, 19 דקות אחרי השקיעה, זה יותר דיוק, מלאים אותו בשבת הבאה, לא מפחדים, זה כבר השבת נקרא. זה מה שכתוב לנו בגמרא, 3/4 מיל בשעות זמניות, וזה הזמן הזה, מקסימום 19 דקות. יש קיץ, יש חורף, אנחנו מעגלים את זה, יש מחלוקת כמה זה שיעור מיל, אנחנו עושים את השיעור הזה כמו שאמרתי לכם עכשיו. כי אדם שיוצא שבת, הוא בישל בשבת. עכשיו, יוצא שבת, אחרי 20 דקות, הוא רוצה לאכול סעודה רביעית, הוא רעב. כל השבת אכל מלפפונים, אז אין לו מה לאכול, אז רוצה לאכול עכשיו את מה שבישל בשבת. מותר או אסור? הרש"י סובר, צריכים לחכות בכדי שיעשו. חכה, חכה. תבשיל איזה כמה לוקח לך לבשל? חמין, שאלו את האישה, כמה לוקח לבשל חמין? אני לא יודע, אבל אני חושב. כמה? שעתיים, נכון? כמה ירקות הולך לבשל? מהר, 40 דקות, לא לבשל. ירקות זה נרח, מבשל מהר. בשר, עוף, חמין, זה לוקח יותר זמן. תחכה שעתיים עד שתאכל את האוכל הזה. אתה בישלת בשבת? לא מותר לך מיד, חתם בכדי שיעשו. זה סובר רש"י. גם הרמב"ן סובר כמו דעת רש"י. הרמב"ם חולק. התוספות והרמב"ם, שניהם חולקים. אומרים לא, מיד, מוצא שבת. בשמונה וחמישה, תאכל את האוכל הזה. מה חולקים ביניהם? למה הרמב"ם אומר, מותר לאכול מיד, 8:05. רש"י כותב, תחכה בכדי שיעשו, עד שיבשלו. חוקים בחקירה שלנו. מה הטעם שאסרו חכמים מעשה שבת? שלא יענו מעשיו? זה הטעם? אתה בכל מעשיך? אז חכה, בכדי שיעשו. חכה שעבור שעתיים, יכולת לבשל עכשיו מוצא שבת, אחר כך תאכל. זה נקרא בכדי שיעשו, שיספיק לבשל. זה סברת רש"י, שלא יענה מעשיו. הרמב"ם סובר, זה לא קשור לזה. יענה מעשיו, לא יענה מעשיו, זה קשור, זה קנס. עשית מעשה של איסור בשבת, בשוגג, אל תאכל את זה בשבת. שבת יצא, נגמר הקנס. לא צריכים לחכות בכדי שיעשו. מרן פוסק להלכה בשולחן ערוך בסימן ש"ח סעיף א', אין לגבי שוגג ואין לגבי מזיד, מותר לאכול את האוכל הזה מיד. מה זה מיד? צאת השבת מיד. לא צריכים לחכות בכדי שיעשו. לא כדעת רש"י והרמב"ן, אלא כדעת התוספות והרמב"ם. תראו, יש פה עוד פוסקים, לכאן ולכאן. זה באמת העיקר, אני אומר. רש"י והרמב"ן נגד תוספות והרמב"ם. מרן פסק כמו הרמב"ם. זאת אומרת, מי שבישל בשבת במזיד או בשוגג, כשזה מותר לאחרים, במזיד זה לאחרים, שוגג זה גם לא עצמו. כשמותר בערב, מותר בערב מיד. צאת השבת, אותו בערב מיד. אז איך מרן פוסק? שזה ענו מעשיו או קנס? קנס. אם היה טעם שנענו מעשיו, שלא ירוויח ממעשיו, אל תרוויח ממעשיך, חכה, כדי שיעשו. אם מרן פסק שמותר לאכול מיד, משמע שזה קנס. אז מרן מחמיר. סליחה, מקל, טעיתי, כן? מרן מקל, מותר מיד.
אבל יצא מזה חומרה. לכן אמרתי מחמיר. כי לפי מרן פה, שזה כולה, יצא מזה חומרה. מה היה הדין? אדם שחזר בתשובה, יש לו יראת שמיים, ברוך השם הדור שלנו, מניעים בעלי תשובה. יש לו צלחת של גענים, בוטנים, שקדים, חומוס, כל מעובב. הוא שמע פעם שיעור שמרן אמר שמי שאוכל גענים זה מאחר שבטלנים. מה, אתה בטלן? הוא עכשיו חזר בתשובה. מה שהוא אומר הוא עושה. הוציא את כל הגענים, הוציא אותם, זורק אותם. מה אתה עושה? זה מאחר שבטלנים, אני לא בטלן. ואתה בורא, מה אתה עושה? מה בורא? הכל אוכל פה. אבל אוכל מאוכל זה אסור. מה אתה עושה? אלא אם כן אוכל אוכל לאלתר, לאכול. הוא עושה את זה כמו פסולת. מה שהוא לא רוצה, מוציא מהצלחת שלו. מה זה אסור? באמת? עשיתי איסור. הוא נבהל, הוא בעל תשובה, לקח את הגענים, שם בחזרה ואומר את זה בחזרה. צלחת. שאלה מה הדין? האם מותר לאכול את הבוטנים האלו, את הגענים האלו, מותר לאכול בשבת? עכשיו הוא נהיה בטלן, רוצה לאכול את הגענים. מותר לאכול את הגענים? לא עושה לאכול את הגענים. רבותיי, זה תלוי בחקירה שאמרנו. אם כל האיסור שאל תהנה מדבר שנעשה בשבת, זה בגלל שלא ירוויח ממעשיו, מה אני מרוויח פה? החזירו את זה בחזרה. חזרה חדרה שחררו אותה. מה הרווחתי פה? מותר לך לאכול. אם האיסור הוא קנס, עשית מלאכה בשבת של איסור, קנס, כנסו אותך, אל תאכל את האוכל הזה. מה אכפת לי אם יחזיר בחזרה, לא יחזיר בחזרה? עצם הדבר שהוא עבר, עשה איסור בשבת, אסור לך לאכול את האוכל הזה. לפי מרן, איך האיסור הוא? לא בגלל אנו מעשיו, ירוויח ממעשיו, אלא בגלל קנס. אז מרן מצד אחד מקל, שמותר לאכול מיד בצד השבת, כי זה לא מסתכלים ענו מעשיו. מצד שני פה יצא חומרה, אפילו שחזיר את זה בחזרה, יהיה מחורה יהיה אסור. כתוב בעקות יוסף שזה מותר פלא. מה זה נגד מרן? אנחנו קיבלנו אורות מרן. שם צירפנו עוד איזה סברה. תוספות, מסכת סוכה, דף כ"ג עמוד א', סוד כותבים, כל דבר שיכלתי לעשות אותו בהיתר, לא גוזרו חכמים שאל תהנה מזה משבת, בורר בשבת. יש לי אפשרות לעשות את זה לאלתר, אני רוצה או לקחת מה שאני רוצה, למשל, גענים, בוטנים, שקדים, מה הוא רוצה? את השקדים ואת הבוטנים, ייקח מה שהוא רוצה מהצלחת, ישאיר את זה אצלו לאלתר, אז יהיה מותר. הוא עשה טעות, לקחת מה שהוא לא רוצה, הוא הוציא מהצלחת. מה שהוא לא רוצה בעיניו כמו פסולת, אז הוא עשה איסור. כי פסולת מתוך אוכל, אפילו לאלתר זה אסור. בעיניו זה כמו פסולת, הוא לא רוצה את זה. אבל יאכל בדרך של היתר. עשרות כותבים כלל. כל שיכלתי לעשות בדרך של היתר, לא כנסו חכמים. חכמים כונסים בדבר, בישלתי בשבת. אני יכול לשבת בדרך של היתר? אין לי דרך. קנס, אל תאכל את הדבר הזה. אם יכולתי לבשל, אני עכשיו אומר בתור רעיון, אני לא אומר את זה הלכה למעשה. סתם, רעיון מאוד. מי שנמצא בסעודיה, בקיץ, שם יש שמש חזקה מאוד. ייקח כוס תה וישים את זה, לא מבושל, כן? לא תה, ייקח מים. ייקח מים מהברז, ישים את זה בשמש, יעמוד כמה דקות, יקרא פרקי משניות, השמש יחמם את זה ויכול לרתוח המים האלו. יש שם כל כך חום גדול, אם תשימו, יש, אפילו בתל אביב, בקיץ, יש רכב, אומר חונה, והשמש מכה על הרכב. תנקו את הרכב טוב מסחבה, שיהיה נקי. תקחו ביצה, תפתחו את זה על הרכב, תראו, יהיה חביתה, יהיה בשבת. אסור בשבת. זה גזירת תולדות חמה, ואיפה תחבים הרכב הזה? לא מהמנוע. זה חונה מטוב, זה אדם דתי בעל הרכב, הוא לא נוסע בשבת, חס ושלום. התחמם מהשמש, השמש יקטע על המנוע הזה, על הפח הזה, והתחמם מאוד. אם יעשה שם ביצה, יהיה ביצה קשה, יהיה ביצה עין, מה שהוא רוצה, יכול לעשות. אסור בשבת. בשמש, מותר בשבת. מי שעבר ובישל בשבת בסעודיה, מקום כזה, אומר בתרובות, אולי יהיה מותר לאכול את האוכל הזה. שוגה. למה? יש לי דרך של היתר. מה היתר? בשמש אני יכול לבשל. מותר בשמש לבשל. גמרא מפורשת שבת בדף ל"ט עמוד א', שמותר לבשל בשמה, בחמה. אני לא יודע אם זה ככה הלכה, זה לא נפקא מינה, מי ימצא בסעודיה, כן? אם זה נפקא מינה, אז לא צריכים לדון מההלכה למעשה. אבל רק זה רעיון. לגבי המקרה של הבורר, אני אומר, אדם שעבר, תשמעו אותו, אדם שעבר ובירר בשבת, בדיעבד מותר לאכול את האוכל הזה. לפי דברי התוספות, מסכת סוכה בדף כ"ג עמוד א'. יכולתי בדרך של היתר. במקרה שלנו, שהחזיר בחזרה את הגענים מתוך התערובת, זה יותר טוב, זה ספק ספקה.
שמה כדעת רשי, שבכדי שיעשו, שזה פירוש הוא שירוויח במעשם, פה לא מרוויח, שמה כדעת הרמב״ם, שמה כמו התוספות. יש לי דרך של היתר, לא כנסו חכמים. לכן ההלכה למעשה, אדם שעבר ובירר בשבת, הוא עשה איסור, שוגג. צריך לתת לו מוסר, מה שאני לא יעשה את זה. אבל רוצה לאכול את האוכל הזה, מותרים לכם, מותרים לכם. למה? כי הוא יכל לברור בדרך של היתר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.